שלום לכולם, אני אציג את עצמי בשורה אחת. אני מה שקוראים מזרחן, עוסק בחקר המזרח התיכון המודרני, בפוליטיקה ותרבות, בעיקר באיראן, אבל גם בעולם הערבי, גם אצלנו, גם בטורקיה, בהרבה מקומות. ואחד הנושאים שאני עוסק בהם כבר כמה עשרות שנים עם הפסקות, זה האם ניתן בעזרת כלים תרבותיים, כמו לדוגמה קולנוע או שירה או ספרי לימוד, לתת הערכות אסטרטגיות. הרעיון באמת התחיל מכיוון תודעתי, מיסטי, איזושהי אמונה פנימית שלי שהכל קשור להכל, ומספיק שנתרכז בכיוון אחד ונוכל לדעת דברים שונים. אבל מה שאני הולך לנסות להציג כרגע הוא איזושהי טענה פרדוקסלית, שבה אני אטען שהתודעה, העיסוק בתודעה, שזה בעצם התחום של מיסטיקה או ידע נרחב, הוא יכול לעזור למדע, אבל הוא צריך להישאר מחוץ למדע. ואני עכשיו אפרוס לכם את עיקרי הדברים, וזה מאמר שהולך להתפרסם. ומה שעשיתי, בניתי מתודולוגיה חדשה של חקר תוכניות לימודים ככלי להערכות אסטרטגיות ולגילוי הפתעות אסטרטגיות. זה חשוב מאוד דווקא בימים האלה. כמובן אני הושפעתי ממלחמת יום כיפור, מהשואה, מכל מיני דברים, זה לא דבר חדש. הטענה שלי היא שגרעין התודעה הוא משהו שלא ניתן לחקור אקדמית. זאת ההגדרה שלי, ואפשר גם לא להסכים איתה. ולידיעת התודעה ממש, אני טוען שאנחנו בדרך המיסטית צריכים להשתמש בכלים לא אקדמיים, כלומר נניח מדיטציה, חוויות, ידיעה ישירה. יחד עם זאת, אם אנחנו כן נעסוק בחקר התודעה בכלים לא אקדמיים, אנחנו נוכל לחדד מאוד את היכולות שלנו להערכה אסטרטגית, ואני אדבר על שני תחומים בעיקר. אחד מהם זה תבונת הלב, שהיא הידיעה המיסטית, ודבר שני היא הכיליון או הריקות שאנחנו מנסים להגיע, ויותר מכך, דרך האתיקה של החסידות, בין אם היא חסידות מיסטית מסוג סופי, או מסוג יהודי, או מסוג זן בודהיסטי, כל חסידות. כלומר, עצם האתיקה והעיסוק במיסטיקה יהפוך אותנו למדען או לצופה יותר משוכלל. והטענה, מדוע אני טוען שאי אפשר לחבר בין השניים, כלומר לחקור באופן אקדמי את התודעה במבט הפנימי שלה, משום שהיא מבט פנימי. אני טוען שמה שהמדע, אני טוען בעקבות, כן, הפילוסופיה של המדע, שהמדע אינו נותן לנו ידיעה, אלא נותן לנו אמונה. אני קורא לזה, אנחנו מאמינים מדעית, אנחנו חוקרים, ואנחנו מאמינים שהטענה שלנו תחזיק מעמד ולא יסתרו אותנו בהמשך או ירחיבו את זה. לעומת זאת, בידיעה ישירה אנחנו יודעים ישירות באמת. כמובן זהו ידע סובייקטיבי שמתחבר לידע קוסמי, אבל הוא ידע סובייקטיבי. אז זאת נקודה אחת. ואנחנו בעצם, אני אומר שהניסיון לצייר את התודעה בכלים אקדמיים כמוהו כהפלגה אל האופק בספינת מפרש לבנה בים כחול ביום בהיר. הספינה שטה בעוז ובבטחה, מפרשיה מתוחים, היא שטה ושטה ושטה, אנחנו יכולים לחשב איפה האופק, אבל כשנגיע לאופק לא נוכל לגעת בו. עכשיו, אני אעבור לחלק האמצעי של ההרצאה, אני אגיד לכם איזה שתי מילים, למה אני חושב שספרי לימוד יכולים לתת לנו את העתיד. הדבר הוא מאוד מאוד פשוט, ספרי הלימוד הם סוג של מיקרו-קוסמוס, שבהם החברה מלמדת את עצמה מה היא רוצה.
תוכנית של יצירה של תוכנית לימודים היא בריאה של החברה עצמה, היא יוצרת את עצמה. זה דבר שהוא די מוסכם באופן מדעי, אני לא ארחיב על זה, רק אומר שספרי הלימוד הם סוג של כתבי קודש נושמים, כלומר זה מייצג, כמו שאנחנו מוצאים במקרא, את כל הידע האנושי, מבריאת העולם, שירה, היסטוריה ומשפט. עכשיו, נחזור שנייה לתודעה, אני לא ארחיב על המתודולוגיה עצמה, זה במאמר. אבל אני אציין לסיכום, כי יש לנו עוד כ-20 שניות, שאני לא מוציא מכלל חשבון שמעריכים אסטרטגיים יעסקו בתרגול מיסטי או בחקר התודעה, ויפתחו מערך של ריטואלים, תרגול גוף נפש, עבודה פסיכולוגית ופסיכואנליטית, בבחינת זן ואומנות הערכה אסטרטגית. זה יאפשר להם להיות גם צנועים וגם ערניים.